faire les trucs quand même, j'ai rarement vu comment faire. Si. Wow. Ok, bueno, que te matas. הם לא מפסיקים לבוא. ומה זה הדלת הזאת? איכס. אוי שיט, עשה עליי קוד רגע. עשה עליי קוד. וואו. וואו. זה טיים אקטיבייט? מה? וואו, באים המון. עשה עליי קוד? מה אתה עושה שם? לא, אם מישהו יתחבר כזה בסטייק ואז... ואז זה כזה הראה לי קצת... בוא למטה, בוא למטה, לא? לאן? מה זה פה? אני לא יודע אם זה הדרך הנכונה. כן, אני אשחק... מה זה? מה? רק כמו מקום שמכינים פה... לא רוצה להגיד מה, אבל... ואיך... מה זה קשור פה? הנה, די-ג'יי, בשבילך, בוא. תן הופעה. תן הופעה של די-ג'יי. באים לרקוד. נו, תן להם, פרגן להם, פרגן להם קצת. בוא, תרקוד איתי. לא, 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 לא. לא, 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 לא. אוו, שיט. לא, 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 לא. הלאה. וואו. מטריקס טיים. וואי, קומפליט. פה. באמת? אתם מעודדים שופינג. אני רוצה קרוסבואו. וואו, אחי, יש לך בסדר, כמה כסף יש לך? רגע, אני רוצה לראות. תבדוק אם יישאר לך, כי אני... 1,000 לירות סטרלינג? זהו. יש לי 0 לירות סטרלינג. כמה? 0. קנית את למה היא מדברת כאילו אני מפגר? Lovely big guns. אתה מדבר בראש? אוקיי. איפה עכשיו? יש לנו 33 שניות, לא? כן, אתה יודע שזורקים נשק? תקשיב, יש לך חליפה מגנה עליך? תקנה, תקנה, בוא בוא בוא, זה עולה 300, בוא. תלחץ על זה ואתה רואה בצד כזה? כן, כן, אני ראיתי, יש... קומבט ארמור. כן. נשאר לך עוד? יש לי 42. אני לא בוא. לא, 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 לא. אוקיי, הם מגיעים. אני רוצה לעשות להם קוויסקו. הם מגיעים. יש תמיד כזה לאג שזה נסגר הדלת, נכון? אה נכון, היה לה כזה. מה זה היה? לא יודע. נראה לי בגלל הכמות האויבים שמתחילים להגיע. אה! איפה הוא הגיע? קיבלת אותי. מה? זה הוא בלתי נראה! הופה, וואו, איזה... זה אני או שהם בלתי נראים לפעמים? תראה, תראה, תראה איזה חמודים. זה היה דאבל קיל, לא? נראה לי. מאחוריך. אוי, איפה? אוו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 ו
הצפצוף הזה נשמע כמו מריו. זה נראה כאילו, בשביל מה הוא קופץ עליי? מה זה עזר לו? בשביל לצחוק עם דחקות שעשי. זה נראה חטפת. די לא! זהו, זהו. It's time to go shopping. די, הבנו, שופינג. אבל איפה השופינג עכשיו? מה, היא משנה האזור? כנראה. מעניקית. רוצה שיהיה לנו יותר קשה, אה? מה? לאן? יש לך את הקו האדום הזה. יש לי 1600. תהיה עם הסכין, אתה תוכל לרוץ יותר מהר. ייי, אני עושה ספרינטים. אוקיי, לתקן. עכשיו 1500. מה אני יכול לקנות? אני קונה את האנדקנון, הוא ממש חזק. האנדקנון? כן. זה לא דזרט איגל כאילו? זה שוק של דיגל. דיגל, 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 דיגל. אוקיי. מה זה, זה מזכיר פרק רע עם כל מה שיוצא פה מהתקרה. אחלס, כן. עברת את המשימת פטריות? אני יותר טוב מזה. יש לי דואל הנד קנון. זה לא. יש דואל הנד קנון. לא, אני עם הדיגל הזה. נו זה, יש לי שתיים. אין מצב שיש שתיים דיגלים. הנה. לא, תלחץ עליך עכשיו, וזה עושה אור. אתה רואה? לא, זה לא... לא, זה לא אותו אקדח. אז כן, אז יש לך דיגל, יכול להיות. רשום, דואל זה. וואי, זה אדיר. אני כמו קאונטר. מה? ראית איך השתנה? תקשיב, חבר שלי פעם אחת נתקע פה בדלתות. איזה באג זה. וואו! לא, אני לא מוכן לזה. בוא, בוא איתי. אני אחריך. בוא, בוא, בוא נעוף מפה, אני צריך אור. אני לא יודע לאן אני אוהב. מה זה? מה זה הפזר? אוי, ראיתי כזה. ירית ואז אני אגיד עם הסבתי כזה. לא, בוא מהר. תעלה, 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 אני מחפה. אני מחפה! בוא נה, הם לא יודעים לעלות במדרגות. מה עשית? סגרתי אותו? מה? איפה אתה? לא, לא, לא. ילד רב. ילד רב. פעם, איפה הוא בא עם המסור? ראית איזה אנשים? I'm reloading, cover me. חוצפנים? הם אישות. בא לי עם מסור. חושב להפתיע אותי. אמא, אמא. מה אתה עושה? אני רילודינג. מה זה, אחד הדברים. מה זה? וואו. שתיים, שלוש במכה. שאצלי? אני הראיתי. מאיפה הוא מגיע? האחרון. אוי, תפסיקי עם השופינג שלך כבר, די. לא נבוא לקנות אצלך יותר. אנחנו רוצים... איזה יחס מגעיל. חלב. סגרה לנו את הדלת בפנים, ראית כבר? איפה היא? למטה, אני פה. אתה מגיע? יאה. יאללה. מה זה? זה מפה חדשה שאתה אף פעם לא שיחקתי בה. אני אף פעם לא שיחקתי כמעט במשחק, אני רק ראיתי יותר. איך אני שונא את טים פורטרס? זהו, זה משחק שאני שונא. לא, טים פורטרס זה טים ופורטרס. אין משהו מיוחד. זה משחק של קאמפרים. טים פורטרס. מה אני יכול לקנות? אני קונה מצ'טה. מה זה DLC? נו באמת! DLC זה... אני יודע, הרחבה, אבל מה? אני לא רוצה הרחבה בשביל זה. מה זה, יש לייזר כזה? לא, זה של ה...
זה כנראה. עד בואי הנה. קניתי AK-47. מה? או M16, אני מעדיף M16. לא, לא, M16 יורה 3 כדורים. לא, זה M4. לא, לא, זה M4, סבבה. M4, אחלה נשק, תאמין לי. זה קצת מונים. איפה הם? רוצה קצת, בוא לזרוק רימונים לעמדה של הדיג'ים, נהיה מחברים. אה, אנחנו עושים פה זיקוקים? איפה הוא? או הם. לא! תן לי, תן לי, תסתכל לי כמו בצ'אט. אומייגאד! לא, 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 לא! יש פה? מה? יש פה את ה... אתה מכיר את בן לאדן? זה בן לאדן. מה זה אבל? וואי, כמה הרגנו. אתה צריך אמו? לא נראה לי. בוא בוא, יש פה אמו. ובוא, תן לי לרפא... תלחץ על קיו. כן, אני יודע איך לרפאות. בוא, יש פה אמו. Give me a sec, I'm reloading. אתה יודע, אתה יכול לעשות לי מסע. מה? Give me a sec, I'm reloading. היא באה מאחוריך. אני שומע את המסע. שלום! New mag! היי! מה? תלחץ עלי. השארת אותי לבד שם עם המפלצת המגעילה. אתה יודע איך נועלים אותם? נועלים? כן. לא. שמור עליי רגע. וואי וואי. Let's go. I'm reloading. Cover me. חכם, חכם. אבל זה נראה כמו... נראה כאילו אתה מדביק בדבק מגע. זה גם עם הרעש הזה. מה זה הצליל הזה? זה נשמע כמו עיסה. כן. ייי! מה? זה לא... זה עובד. תסתכל זוג. מה זה? מה? לא הבנתי. זורקים על זה רימון וזה נפתח. לא הבנתי מה זה עשה. מי אתה עם 5,000? תרפא את עצמך. אל תדאג. תדאג, זה מזכיר לי ביושוק. לא, לא, זה לא דומה לביושוק. זה מזכיר לי ביושוק המשחק. היי, קיבלתי דאבל אנד קנון, יו! דאבל אנד קנון? כן, במקום לקנות. מה אתה סוגר את הדלתות? לא יודע, אני מרגיש קלסטרופובי קצת. אתה תהיה יותר קלסטרופובי אם אתה תהיה בחדר סגור לבד, כן, זה למעלה. אני לא יודע. אוקיי, פה? טוב, טוב, עכשיו. כדאי לי, בוא נמכור. אני אקח. אני מוכר את זה. MP5 אולי? זה בוא נעשה את האנטקן גם לך. ולאד זה גרנייט לנצ'ר! קניתי גרנייט לנצ'ר. אחי, קניתי גרנייט לנצ'ר. באמת? וואי זה. את יומני אגיד. אוקיי. לא סתם. נשאר לנו עוד 14 שניות. לאחי! מה זה? יש לי קרבין. שוב בדק את זה. מה זה? זה הגדול גדול. למה הוא מראה לי אותו?
כי הוא חמוד. מה זה? הוא בלתי נראה כזה, איפה אתה צריך להיות ביחד? לא. בוא נתקמפר. בוא נתקמפר, בוא נתקמפר. אוקיי, אני בא להתקמפר, למרות שאני לא אוהב להתקמפר, אבל אני אתקמפר, כי צריך להתקמפר, אז אין מה לעשות, אז בוא נתקמפר. תקל את המצלמה, הוא מצלם אותנו. באמת? סתם, לא. משהו רץ אחריי. כן, זה הוא, זה הוא. לא יודע, שמעתי בום בום מאחוריי. צריך אבל לא. אני משער שזה הוא. איפה אתה? איזה הרגשה שלא נשרוד. אמור כבר. אבל אני מאוד מנסה להיות מאוד אופטימי, אז אני אגיד שאנחנו חצי נשרוד. הנה, בוא, בוא לפה. בוא, בוא. איפה? בוא ננעל את זה. אוקיי, אני אחפה עליך מלמטה. בסוף הוא מאחורינו, איזה מצחיק. אני שומע אותו, אחי. אוו! אוו, הוא שובר את הדלת, אחי, רק! יש נשק, לא. תברח אחי, הוא אחרינו. לא אחי, הוא בלתי נראה. אחי, לא. איפה אתה? מה, איך הגעת למעלה? יש אחי, הגעתי בו. אוקיי, אני התרחקתי ממך! מה? למה הוא רץ כמו מריו? אם תתחיל להסביר לי את זה, נשמע. מה זה? התחלת להופסוף לי מול הפרצוף. כן, כי אהבתי, אני עם צ'יטים, סתם. יכול להיות. אין צ'יטים לכלים. אין לי בעיה שיהיה צ'יטים, כל עוד תהרוג אותו. I'm reloading, come on! מה? אחי, תעשה לחיים! תעשה לחיים! אתה, מי? הנה, אני רוצה חזוב! וואו! מה? מאחוריך? Wait up, new mag in! זה לא יזוז. לא. טוב, מתתי. לא. טוב חבר'ה, אני מקווה שנהנתם מהפרק הזה. אם תרצו לראות עוד, אני אעלה עוד כרגיל. תרשמו לערוץ ותנו לייק ותוסיפו למועדפים, כי זה חשוב לי מאוד. תודה רבה לכולם על התמיכה, אנחנו מודים לכם מאוד, ושיהיה לכם אחלה סוף שבוע. יאללה ביי. וואו. אוצה! פאק! לא. לא. לא, לא, לא. בין מאחורי, נכון? מה? מה זה? מה? אני בתוכך, אה?